בבקשה שתיתי. יאללה, תעלי. אז תעזור לי רק בהתחלה. בסדר. לפני שאתה מתחיל להתקדם. אחרי זה אנחנו נעשה את זה בטלוויזיה. כן. שבי. ואז יראו אותי בגדול, אה? כן. ואז מישהו יראה שאני בכיתי, אה? אף אחד לא יראה. מי בכה בכלל? נו, תתיישרי, שיווי משקל, לבחור כיוון נסיעה וסי. סי עד הספסלים הרחוקים. שיווי משקל לכיוון הפנייה.